אז עכשיו, לקראת הסוף, משהו קטן. כמו שאתה יודעת, תרצו ברוך השם, זה לא רק הוואי וכנסים, יש לנו הרבה מאוד עבודה, ואנחנו גם מייצרים חומרים, וגם מנגישים את הידע הציוני לחברה הישראלית. אז ככה. שרת המשפטים, איילת שקד היקרה, תודה רבה על השתתפותך בכנס. מקווים שתהני לקרוא, תהנו לקרוא במשרדכם, כי אני יודע שאסור לתת מתנות, אנחנו לא רוצים שיתנו לארץ את כל כך. ספר מותר, ספר מותר. אה, ספר. עד 200, עד 200. אה, אוקיי. אז זהו, זה בשבילך, אני צריך לשנות את ההקדשה. אז הם מקווים שתהני לקרוא את הספר החשוב הזה למען זכויות האדם, למען זכויות העם היהודי על ארץ ישראל, ולספר לך שעכשיו, בעקבות כל מה שקורה עם חוק הלאום וכל מה שסיפור, אנחנו בעצם יוצאים למסע השנה של כנסים בכל הארץ, בסימן של הספר הזה, של סלומון בן זמרה, זכויות העם היהודי על ארץ ישראל, ונקיים כנסים בכל הארץ, בקמפוסים ובפריפריה, בנושא הזכות ולהנגיש לאנשים יותר את התשובות, ואנחנו רוצים ממש לעשות דיאלקטיקה וויכוח, איזה זכות גוברת על איזה, הזכות המשפטית או הזכות ההיסטורית, אבל זכות, יש. יש לנו גם זכות משפטית וגם זכות היסטורית. תודה רבה.